יוד אייפון 15 לפני כולם. להזמנה מוקדמת היכנסו לאתר. מה לאתר? חדש, צ'יקן רויאל וצ'יקן רויאל מיונז. רוצים בוסט של 10 מקום? זהו? זה עובד? מיקרופון עובד? הכל עובד? זה ולוג ראשון, אה? אני לא מאמין שאנחנו עושים את זה, גל, אני לא מאמין שאנחנו עושים את זה. זה ולוג ראשון. מהיום אנחנו הולכים לעלות, אני ורס הפני, ולוג יומי. כרגע רס לא פה, אנחנו עושים יותר מאוחר לבית שלו, אבל הגענו לבית שלי בשביל להיפרד מאימא שלי. זה הבית שבו גדלתי. שאלה לעזוב את הבית, אבל אין מה לעשות בשביל... זה ולוג ראשון, אה? אני לא מאמין שאנחנו עושים את זה, גל, אני לא מאמין שאנחנו עושים את זה. זה ולוג ראשון. מהיום אנחנו הולכים לעלות, אני ורס הפני, ולוג יומי. כרגע רס לא פה, אנחנו עושים יותר מאוחר לבית שלו, אבל הגענו לבית שלי בשביל להיפרד מאימא שלי. זה הבית שבו גדלתי. קשה לעזוב את הבית, אבל אין מה לעשות, בשביל דברים גדולים צריך להקריב. ואני אגיד לכם את האמת, אני מדבר יד על הלב כרגע, קשה לי. אני מאוד מחובר למשפחה, אני מאוד מחובר לבית, אני באדם ביתי. גל, אתה יודע שאני באדם ביתי? אתה ילד ביתי? בוא ניכנס. זה, אני עוזב את הבית. מה, היא מחרבנת עליי כאילו? את 8 שנים איתי, את יכולה קצת... כן, כן, אני עוזב. תראה את פיקו. אולי הוא ידבר, תהיו בשקט. שמעתם? שמעת? גל, אתה יכול להיפרד מהג'קוזה, היה לנו פה. שים את הראש. אני מרגיש טוב עכשיו. המים נראים פה קצת חולים. זה ירוק, זה בריא לשיער, גל. צבע של... גל רטוב לגמרי, אתה נכנס לבית שלי, אמא שלי רואה אותך, היא הורגת אותך במקום, אחי. תראה לנו? וואו, גל, אתה נראה טוב. יש לך מלא עריכה פה. בוא תאכל. אחי, זה מגיל רצח. את האמת שאני הכי מחובר לאמא שלי, אני מחובר לכל המשפחה שלי, ואני מחובר לאמא שלי ממש. אמא! נכון. בסדר, איך את פה? אחד לא מת מכי לאימא. מה בובוש? אתה בית. אתה לא. אני כן, מה זה? אתה כן? איפה קים? בבית ספר. איפה אבא? בעבודה. איפה ראי? בצבא. איפה כל הבית? גל, למה באנו לפה אחי? אתה אמרת לי בוא תפרד מהמשפחה שלך. אין לי משפחה פה בבית, אחי! איזה מיטה הייתה לי פעם. מה זה? מייקי! מייקי, אתה תבוא לבקר? מייקי, אני אוהב אותך הכי הרבה בעולם. תהיה חזק ותשמור על אימא. אתה הגבר היחיד בבית. קשר לרז? אתם לקחת את רז, אנחנו הולכים לבית החדש. אתם יודעים איך קוראים לרז בטלפון שלי? קוראים לו יפה שלי עם שגיאות כתיב. אל תשאל אותי למה? זה ככה כבר כמה שנים. הוא לא עונה. הוא לא עונה, אחי. אתה דיברת איתו על זה אתמול? הזכרת לו שאנחנו עוברים דירה, אחי? נו, אז... לא עונה, אחי. ניסה עליו הביתה? טוב, יאללה. יאללה, אימוש. כבר, צ'ו-צ'ו. גם אני אותך. מאוד מאוד, תהיה לטוב. קח קרקר. מה, אני טוקי? תביא לטוקי שלך קרקר. יאללה, אני מוכן. אמא, למה היית בצל? כי אין שום כבר. איך האמונה הזאת תעבוד? תעבוד יותר טוב. תחלי. זה לא פותח לך את זה, את הולכת לשפריץ עליי מים. את זורקת עליי בצל שלם לראש? כן, זה עובד. או שהוא יתעלף. אמא. אמא, אני בטלפון. אפילו ג'סי לא רוצה אותו. קריביס, תהי גברת. היית מבין. אמא, קריביס. היית מבין. קריביס. מה אני מקבלת? מה אני מקבלת אם אני לוקח ביס? אתה עוזב את הבית. מה, זה צחוק? עוזב את הבית בכל מקרה. גל, אפשר לאכול את זה עם זה? זה בשביל אמא! לא צריך! איך! כן, לא לאכול. מה אני עושה, משחק? לא ראיתי את זה. כן, תירק את זה, חולה נפש. בואי נלך הביתה, בואי נלך מפה. אמא! אורידי לו, איפה שלדת? איפה הפח? תאכל את זה, אחי. רוצה קצת בצל? לא, תודה. שים בסלט. אמא, תביא לי משחת שיניים, בחיית אמא שלך. תעזבי אותי בשקט, אכל לי בצל שלם. רוצה להביא לי נשיקה עכשיו? לא, נתרחק. הלכה מצלמה. טוב, יאללה, זהו, אמא, זרקת לה את כל מה שרצית? כן, דברים לא רלוונטיים. יאללה, בוא נעבור דירה, חבר, בוא. אוהב אותך אימוש. את מוזמנת לבית בחיים על תבוי, בשביל שאת מוזמנת.
תבואי, אבל את מוזמנת תמיד, אל תבואי בחיים שלך, אל תקרבי אלינו. אני אוהבת אותך. את יכולה להתקשר אליי בחיים שלך, לא. הולכים להעיר את רז עם דלי מים, שיבין שאין דבר כזה לא לענות ביום שאנחנו עוברים דירה. היידי אבא! נעשה קאט, נראה אתכם בסופר. הגענו לסופר, בוא נקנה דלי. אהלן, יש לך פה דלי? אולי. בהמשך החנות או בהמשך החיים? בהמשך החיים תמצא דלי. איזה צבע אתה רוצה, גל? קח כחול דבש. לא, התחלנו יוטיוב, יוטיוב זה אדום. קח כחול דבש. איך כחול דבש? אתה רוצה אדום יוטיוב או כחול פייסבוק? עכשיו ביוטיוב, גל, אתה צריך להתרגל לזה. שעה, אל תבזבז הכל בבת אחת. אפשר בלון? רוצה בלון לבית של רז? אתה מנפח לי את זה? אתה רוצה שנפח את זה? כן. את זה הוא למד בערך 40 שנה ביפן, לפני שהוא החליט לפתוח את ה... תראה. איך אתה יודע שאני לא יפני? אנחנו נבוא לפה יותר. טוב חברים, רכשנו בלונים, רכשנו דלי. הולך לי ברחוב. הולך לי ברחוב. ניפגש בבית של רז. זה לאחיין. הוא ישן. איפה הוא רז? לא פחת לו שם מהם אותה? מה עם קרים? חבל על רז. אבל לא, אבל על המסדרון. תוריד תקרה. זה הבן שלך או הבן שלי? ביום שעובר דירה, נראה לך ראשון? עוברים דירה, מה אתה דפוק? קו! עוברים דירה. מה השעה? שעה לעבור דירה, קום, תלבש על עצמך, תגיד שלום לגל. וואי, תדע שזה הרעיון שלה, הכל, היא באה אליי, אז ישן, והיום שאתם עוברים דירה, שפוך עליו מים. למה לא התקשרתם אליי? התקשרנו אליך, אחי, נכון התקשרנו אליו? חלמתי שאני בצונאמי. בוא, גל, בוא. בוקר טוב. אני יכול לשתות את השיער שלו, תראה. שתיתי, אתם רוצים לראות אותה? חפפת מה זה, את שולדר? משלם על זה, נשבע לכם כי משלם על זה. אמא, אני צריך... איזה? זה נר. למה קניתם נרות? רגע, בוא נבקש משלה. עצום עיניים. טוב. הרסנו. יש את שיניים. שומעים את אמא שלך. כל בוקר שהוא הוציא לי מים. כסף קטן. ונעבור לנעליים. תראה כמה נעליים יש לנו. בוא נערוז. טוב, אני מוכן. אתה צריך להיפרד מאמא, מה זה אני מוכן? אפשר רק להיפרד. אני יכול גם להיפרד מאמא שלך? נראה לי ששכחתי משהו. מה שכחת, אחי? לא יודע. יש לו בעיות. מה הוא דפוק? לא בגע. פעם אתם המנהגים המרוקאים שלה. כן, הוא מתה. תראה שם בכלל איך רגע ככה, נכון? אנשים איתו על זה. בהצלחה. בהצלחה. אני מגעגע לשניצלים שלך. נסיעה טובה ותצליחו. קווין! סגור את הדלת.
הבית שלנו הגענו הביתה חברים, הגענו הביתה! זה הביתה החדש שלך! זה הביתה החדש שלך, גל! זה האוטו שלי, אוטו. זה דובי שלי! מי החדר של מה? מי החדר של מי? מי החדר שלך? פה חברים, יש לכם את השירותים. מישהו פה השתין בעבר ולא הוריד? מקלחת? לא, לא הייתי פה. אני אולי... מה זה פה? זה חדר שינה ראשון. זה החדר של קווין. זה החדר שלי? סבבה החדר הזה. מה אתה דפוק? זה החדר שלי, אחי! יש פה שירותים? יש פה שירותים במקלחת. זה החדר שלי! זה לא החדר שלך! לא, דודאי! אתה יכול להסביר שנייה? מה זה? דודאי? וואלה, אני יותר חזק בתחום החשמל. אתה אל תעשה לך שנייה פרסומת כאן. יש בריכה! יש בריכה! זה הבריכה שלנו. בואו נראה לכם שנייה את המטבח. כמו שאתם רואים, זה המטבח שלנו. פה אנחנו נכין אוכל, פה אנחנו נשים אוכל, פה יש מדפים. הוא עושה דאב! לא, רז, אחי, ביקשתי מקודם, אחי. חלאס, אחי. לא, רז, די, אחי. די. רז, זה החדר שלי! די, קווין, לא! קווין, חלאס! זה החדר שלי, רז. זה לא החדר שלך, אחי. אחי, די, אני בחיים לא נכנס. אחי, למה שקבל את החדר הזה? כי לא לי חדר כזה גדול אף פעם, אחי. בחיים לא לשירותים במקלחת ברדר, אני רוצה את החדר הזה. גם לי לא. אתה לא מקבל אותך. מה הוא רוצה? באתי לבקש אותו קודם, לא? אז באתי, אני ביקשתי קודם. מה פתאום, אני באתי לבקש. שמע, גל, אם הוא בא לבקש טובה, אני כבר ביקשתי את הטובה שלי, מי הטובה? איך אתה יודע שזה מה שאני רציתי לבקש את הטובה הזאת? אני רוצה את החדר, אתה יכול לעשות לי טובה? אחי, סבור, איך אתה יודע? זה מה שאתה רוצה? כן. זה מה שאתה רוצה כאילו? כן. בא חבר. אתה יודע מה? אני אעשה מה שאתה רוצה, אחי. אני רוצה לשאול. מה שאני רוצה. זה המקלחת. עזוב, מה שאני רוצה. נשמע לך מה שאני רוצה. מה שאתה רוצה. אתה לא אומר, אל תגזים. גד, אתה מצלם את זה. אל תגזים, אחי. מה שאני רוצה. אל תגזים. מה ש... כל מה שאני רוצה. אל תגזים, רז. אם אני אומר לך לעשות משהו, אתה עושה את זה. כן, אני יודע שזה לא ישבין. תראה מה הוא מוכן לעשות. אחי, חלאס, מה אתה מציע, נו? אתה יודע מה? נו. אין מה. חצי יד, אמרת מה שאני רוצה. היום. טוב חברים, אתם זוכרים שקווין אמר שהוא מוכן לעשות הכל, אבל הכל בשביל החדר הגדול, ואני התפשרתי, אז לא כל כך התפשרתי, חשבתי לעצמי בראש מה קווין הכי שונא והכי מפחד, ואני זוכר שהוא לא אוהב כל כך רצועות שעבה. אז בואו נראה איך הוא יגיב, אני מחייב אותו לעשות בכל הרגליים שעבה, נראה איך הוא יקבל את זה, ואם הוא עדיין ירצה את החדר הגדול. קווין! אתה משחק! עזוב את זה. מה? עזוב. רגע, הריגה האחרונה. עזוב את זה, הריגה. מה אתה הכי אוהב בעולם? קפה. חוץ מקפה. שוקו חם. מה שאתה הכי אוהב בעולם? בוא. לא, מה? בוא. מה אתה רוצה? בוא. מה אני רוצה? יושב בסלון. אתה זוכר שאתה אמרת היום, שאתה לא רגעים לדירה, שאתה רוצה את החדר הגדול, מוכן לעשות הכל. רוצה מה יש לך? אמרת מה שאני רוצה. לא, די, נו, מה, אתה עכשיו... אחי, החדר הגדול, שלי. לא, זה עושה. לא, אני רוצה לעשות ככה? שלי נכנס. תעשו לי פס אחד ונגמור עם זה. לא, כל הרגל, אני אומר לך מראש. זה השעבה של חמים, היד? לא, אני מבין לי מה, בואי תלבין מה.
אני אכין לו בינתיים. בבית חדש. כמה דפים. קווין! מה? אין לך מה לעשות בחיים שלך? תוריד נעליים. בוא נתחיל באחד. בוא נתחיל באחד, נראה איך זה ייגמר. אתה מרגיש את החום? לא, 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 רז. באמת אני מפחד ממש. לא, אתה יכול לחכות עם זה, אבל לא. אל תתלוש. זוז. מפה, לא, לכיוון השערה, זה מפה. אתה סופק. בוא לבוא. אחי, אני לא יודע אם זה שווה את זה כאן. יואו, פה זה הולך להיות נורא. אל תזוז, קווין. אבנצ'ואלי. אני עומד להתעלף. תעזבו אותי איך להתקלח, אחי, זה מצחיק. אחי, תראה! איך להתקלח? אחי, זה הגדול, איך להתקלח! אמרתי לך שאני אצטער על זה. 6 hours later. הבית חדש! תרגל. זה מה קרה. תראה למה לא קרה. זה לא קרה. זה לא היה קל, אז הפתיע אותי, אתה לא תפתיע אותי ככה יותר. פעם הוא חס על חיי, הוא ראה אותי סובל, הוא אמר לי רגל אחת מספיק, קח את החדר הגדול, אז רז, תודה לך. זהו! שמעכשיו, כל יום עולה ולוג, אז תהיו מוכנים. הלו, אתה הפעלת שם את הגונג? לחצת על הסקריפט? הלו נשת, אתה הפעלת את הגונג? יצחק פינחס! רז, אתה יותר מחובר ליצחק. יצחק, הפעלת את הגונג! אמא, אם לא הפעלת את הגונג ולחצת על הסקריפט, אני ברז נדע את זה. תשאלת את קים גם מפעילה. קים מפעילה את הגונג? טוב, יש לכם מחר. מחר עולה ולוג חדש. אתם יודעים למה? כל יום עולה ולוג חדש! שלט לבית. יאללה, זה טוב. מחזירים לקווין. על מה מחזירים לי? צריך לנקות את זה, גל. אתה זוכר שאתמול הערתם אותי עוד בלי מים? בוא תראה איפה החלון של קווין. אתה רואה את החלון? מה יש לכם? דבחת עליי את מודלי מים, אה? די, בבקשה, איזה קר, אחי. בוא תראה מה אני מכין. אני קמתי עם כאב גרון. רק התחלנו את הוולוגים וכבר יש לי כאב גרון. כאן יש בעצם ג'ינג'ר. תביט, הבאתי מהשכנה. הלכה המצלמה, אה? בסדר? רז, אתה רוצה גם? אתה רוצה? כרגע אני שם גם דבש. חברים, ממש עוד כמה שעות כל החברים שלנו הולכים להגיע לפה הביתה. ערב השקה לבית! הולך להיות ערב טירוף. אני בחיים לא הרחתי אנשים, אתה יודע? סוף סוף גר לבד ואני יכול להביא אנשים לבית שלי ולעשות להם. אתה רוצה לאכול משהו? אתה רוצה לשתות משהו? תבוא
תמונה של פרטנר. פרטנר! שוב? זה נגד עין הרע. רוצה, אני אברך אותך רגע איתו? מי ייתן והלוואי יהיה לנו פה אינטרנט פצץ. שמאלה. לך תתקין. טוב חברים, נראה לי עלינו פה על משחק חדש, אני וגל, בואו נראה אם רזי יבין אותו. עזוב את זה, רז! עזוב את זה, אחי, זה משחק חדש, אני אומר לך, עזוב את זה, אתה חייב לעזוב את זה. הבנת? יופי, פעם באה תדע מה עושים. בואו נמשיך את היום. טוב חברים, אז מתחילים לארגן את הבית לאירוע השקה, בינתיים אני אשתה לי איזה תה טוב, אמר טכנאי. קבי, קבי, עזוב את זה. די, רז, טוב לגמות. עזוב את זה. כל העולם הולך להיות פה. אני עדיין בשוק של זה קרה. טוב, יאללה, אירוע השקה. צריך להזיז את השולחן לשם, את השפה לפה, למתוח את זה לשם, להעיף את הים. לא צריך ים. תוריד את הים, לא טוב הים. להוריד את הים? להוריד את הים, תוריד את הים. עד שם עם ה... שים מהמים. שים מהמים. אהלן, שבת שלום, שבת שלום. יש השקה היום. השקה, הזמנת את השכנים? לא. רוצה להזמין את השכנים? בוא לרוני. רוני, לא שכן לבוא את זה. יש לו כלבה קטנה. השטיח, נשאר או לא נשאר? נכנסתי לאוזן. קווין, אני לא אחליף כל 5 דקות חולצה! זה אני! מי זה הטמבל הזה של ידי? זה רז? יש לך נונה. מה? איפה? תורצילי. יפה. כל מה שקורה פה זה לערב ההשקה, אנחנו כולנו בתכנונים, אנחנו מתרגשים, אנחנו שמחים. אני לא יודע למה, אבל יש לנו מישהו במטבח, עכשיו שמתי לב, אנחנו הולכים לבדוק. מה אתה עושה פה? חברים, אני לא יודע אם אתם שומעים את הרעש שיש כרגע בסלון, יש גם כמה אנשים שמנסים לעשות את האירוע השקה הכי טוב. בואו נראה איך זה מתקדם. תגידו שלום לשקד ול... כמה זמן בלונאית בערך? האמת היא כבר שנים אני במ...